בחודש מאי 2000 שם יהודה נאור קץ לחייו. בן 50 היה במותו. יהודה נמצא תלוי על עץ הברוש, מביט אל הפרדס. יצא שיהודה פותר ממקום עבודתו ומספר חודשים לא עבד, ובכל אופן המשיך להגיע לפרדס כי זה מאוד עדיין אותו. זה היה בשלי הקטיף שפגשתי אותו, ואחר הצהריים הוא הגיע אליי, תוך כדי זה שאנחנו מכינים את הקטיף למחרת, הכנסת מחלים, הוצאת מחלים, ורחוב על אופניים כרגיל, ושאלתי, גל, נו, איך הולך? ואני שואל אותו, יהודה, אתנו הכל בסדר, מה איתך? תגיד, תספר. הוא אומר, מה אני אגיד לך, גל? תשאל אנשים שלא עובדים, מה קורה איתם? זה למעשה הוא כמעט סיפר לי כל פעם שהייתי פוגש אותו, כלומר, לא התייחסתי. לעולם לא אוכל לשכוח את היום הזה, את קולו המצמרר של המזכיר, שהודיע במערכת הקריזה של הקיבוץ, יהודה נעלם. כשאנחנו יצאנו בין השורות, במערך החיתוסים, הוא נגלה לעינינו ככה, על העץ תלוי, עם החבל. נכנסנו לשוק. הייתי, אני משוכנע שהוא בכלל עדיין חי, כי ראיתי אותו מביט עליי, ומה שעוד יותר צרם לי, ראיתי את האופניים שלו מונחות על העץ הראשון, יפה, מסודרות, והוא מול המבט שלו ממש לעבר הפרדס. כנראה שהוא פשוט, ברגעים האחרונים שלו, רצה לראות את הפרדס מול עיניו. בחר לו נקודת הצפית שממנה רואים את כל הפרדס. נפלו השמיים.